באה משנה בפרקי אבות ואומרת דבר נפלא. בן בקבק אומר, הפוך בה והפוך בה דכולה בה. ובה תחזו, בה אתם צריכים להסתכל בתורה, וסיבו בלה בה גם שתהיה זקן ומבוגר תמיד תהיה עסוק בה, ומינה לא תזוע, שאין לך מידה טובה הימנה. מה הפירוש הפשוט, הפוך בה והפוך בה דכולה בה? אז הדבר ראשון, בואו נראה מי היה אותו בן בקבק. אז זה שכתוב בספרים, הוא היה בן אדם שהתגייר, ומכיוון שאז מי שהתגייר היה לו גזר דין, חס ושלום, היפך החיים, אז בן בקבק, בן גר ובן גיורת. בפשטות, מה הוא רוצה לומר לנו? הוא רוצה לומר שהתורה, הפוך בה והפוך בה דכולה בה, מסבירים הספרים, שאת כל המדעים ואת כל החוכמות בעולם נמצא בתורה. המון דברים במדע שגילו רק באחרונה ממש, כבר כתובים בתורה לפני אלפי אלפי שנה. בואו נראה למשל, לפני כמה מאות שנים היו בטוחים שהעולם שטוח, והיו כאלה שאמרו שהוא עומד על פילים, ולמה יש רעידות אדמה שהפילים הם זזים. אבל היה מושג ברור שהעולם הוא שטוח, זה מה שאני רואה. גם אחרי זה שהגיע הזמן שחשבו שהעולם הוא עגול, היו בטוחים שרק אנשים חיים למעלה, לא יכול להיות שאנשים לא נופלים אם הם חיים למטה. הכנסייה, מי שאמר שיש אנשים גם למטה לפני 800 שנה, שרפו אותם, זה היה נקרא כפירה בברית החדשה. מה אומר הזוהר הקדוש? רב אמנון הסבא אומר, כל היישוב מתגלגל בעיגולה ככדור. כל העולם הוא כמו עיגול, והוא מתגלגל. ואומר הזוהר לא מספיק, יש כאלה שחיים למטה, ויש כאלה שחיים למעלה. על הממשיך הזוהר, ויש בריאות שמתגוררות בחלקים שונים של כדור הארץ, שהם שונים במראה שלהם, בצבע שלהם ובקלסטר הפנים שלהם. אומר הזוהר, למה זה בא? בגלל שינוי מזג האוויר. הם עומדים כמו שאר בני אדם, אבל בשעה שמאיר לאנשים שלמעלה, לא מאיר לאנשים שלמטה. לאלה יום ולאלה לילה, אומר. אומר הזוהר הקדוש, ויש מקומות בעולם שכמעט כל הזמן מואר, ולא יימצא בם לילה, אלא זמן מועט מאוד מאוד. ויש אנשים שהפוך, שיש מקומות שהלילה הוא ארוך, והיום הוא מאוד קצת. זה מרגש מאוד לראות איך שהזוהר מתאר בדיוק מה שקורה באמת, מה שלפני כמה מאות שנים והיה מושלל לגמרי. אומר הזוהר גם שהעולם שלנו זז. אנחנו מכירים שהעולם שלנו הוא כל הזמן בתנועה, בערך 1,700 קילומטר לשעה. משהו לא נורמלי. אנחנו לא מרגישים מכיוון שזה מהירות כל כך גדולה שאני לא מרגיש אותה. אז זוהר אומר, עוד דוגמה, ניקח את מספר הכוכבים. אומרים שאריסטו אמר שיש 2400 כוכבים. ואנשים אז צחקו שהתורה אומרת שיש הרבה זרחה שממר לאברהם אבינו כעפר הארץ. אבל מה שהם לא ידעו, דבר ראשון, מה שאני רואה זה רק חלק קטן מהכוכבים. ובפרט שהעולם עגול, יש המון המון מקומות שיש כוכבים. היום מכירים שיש מספרים לא נורמליים, לא נורמליים של כוכבים, ואולי בהזדמנות אחרת נראה שזה מאוד מתאים למספר שכתוב אצלנו בתורה, כמה כוכבים יש.
ויש כאלה המון המון דוגמאות, אין סוף. ניקח עוד דוגמה פשוטה שכתוב בתורה, שלדג צריך להיות סנפיר וקסקסת. אומרת התורה, לכל דג שיש קסקסת יש סנפיר. במשך השנים מצאו מיליארדים מיליארדים דגים, כל הסוגים, כל הצבעים, כל האפשרויות שיש, לא מצאו עוד דג אחד שיש לו קסקסת ואין לה סנפיר. אז זה בפשטות מה שאומרת לנו המשנה, הפוך בבא, הפוך בדקול הבא. אבל פה באה השאלה הגדולה. מה זאת אומרת, אין לך מידה טובה ממנה, אומרת המשנה. מה זאת אומרת, מידה טובה ממנה? מה, וכזה דבר גדול שיש? מה זה נוגע לחיים שלי? אם כן כתוב את החוכמות בתורה או לא כתוב? מה זה נוגע לחיים שלי? זה יפה מאוד ללמוד, להבין את זה. אבל אין לך מידה? זה איזה תכונה בנפש? ותעסוק בזה כל החיים, גם שתהיה זקן ולא תזוז ממנה, רק להביט בה. מה המשנה רוצה כאן לחדש לנו? עוד דבר, למה המשנה אומרת את זה בארמית? רוב המשניות זה לא בארמית. למה דווקא את זה בארמית? בפשטות סימן שיש כוסות כזה גדול שאנחנו מכירים, שפותחים את הארון אומרים בריך שמי, זה גם בארמית. אחד הסיבות הוא שהשטן, הסמחמם, כוחות הרע, לא מבינים שפה ארמית. ומכיוון שאנחנו מתפללים, אז לא רוצים שהם ייכנסו ויעצרו את התפילות שלנו, עושים אותם בשפה ארמית. בפשטות, למה המשנה פה מדברת בארמית? מכיוון שזה כזה סוד גדול, כמו שהמשנה אומרת, אין לך מידה טובה עם אלא, זה מידה הכי טובה שיש. זה יפתח לך את כל החיים. לכן כתוב את זה בארמית. מה המשנה רוצה להגיד לנו? אז בואו נראה לפני זה מדרש, בברישיס רבה, בפרק א', א', אומר שם המדרש, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא גם את התורה. מה קדם למה? אומר המדרש, התורה קדמה לעולם. ואחד הנקודות שאומר שם המדרש, כמו שבן אדם שהוא בונה בית, זה שבונה לו, האומן עושה תוכנית, עושה פוגרם, הארכיטקט עושה את התוכנית, ולפי התוכנית הוא בונה את הבית. קדוש ברוך הוא עשה תוכנית, מה זה התוכנית? זה התורה. אז הוא עשה את התורה, התורה קדמה לעולם, ושהוא ברא את העולם, הוא ברא אותו לפי התוכנית, לפי התורה שכתוב. וכאן שמתחילים לחשוב קצת, זה מאוד לא מובן. למה אנחנו עושים תוכניות שהולכים לבנות בית? מכיוון שאם אני אבנה את הבית בלי תוכנית, אז יכול להיות שאני אעשה את הסלון גדול מאוד, ולמטבח לא יהיה מקום כמעט. אני אעשה את המטבח גדול, ולא יהיה מקום לחדר שינה. אז מתכננים שכל דבר יהיה במקום שלו. לא לעשות שגיאות, לא לעשות שגיאות. אבל לכאורה אצל הקדוש ברוך הוא, מה הוא צריך את התוכנית? הקדוש ברוך הוא צריך תורה, שזה תוכנית בשביל לברוא עולם. אין סוף, אין גבול, אז הוא יכול לעשות איך שהוא רוצה. עוד נקודה, שבן אדם עשה תוכנית, מה קורה אחרי שהוא גמר את הבית שלו? האם הוא שומר את התוכנית הזאת? הוא לא שומר את התוכנית הזאת. למה? עשיתי את הבית. אז למה השם שומר לנו את התורה? חס ושלום. אם זה רק תוכנית, זה רק אמצעי לבנות בלי שגיאות, אז למה עכשיו צריכים את התוכנית? המדרש פה נותן לנו הגדרה נפלאה מהי באמת התורה. ונורא מעניין, אני לא פעם ולא פעמיים, וגם אתם בוודאי שמעתם, יש אנשים שרוצים להסביר לאנשים שלעת עתה לא שומרי תורה ומצוות מה זה תורה, אז אומרים, כמו שאתה קונה מכונת כביסה, מכונת ייבוש, מצלמה חדשה, יש לך ספר הוראות שמתאר איך להשתמש הכי טוב, שאתה לא תשרוף את המכונה, לא תשתמש איתה בצורה לא טובה, לא תגלה את הפוטנציאל שיש לה. אז הרבה אומרים, אם הקדוש ברוך הוא ברא עולם, הוא נתן לנו את הספר הוראות, את רואה ספר הוראות. יפה מאוד. אבל רגע, אם זה הפירוש, זאת אומרת שמה העיקר? העיקר זה עולם. התורה זה רק בעצם תפל ללמד אותנו איך לחיות בעולם.
אבל בעצם העולם הוא העיקר, הוא המטרה, הוא התכלית. רגע, אנחנו תמיד למדנו שכל תכלית בריאת העולם זה בשביל התורה. בשביל לגלות קדושה בעולם, בשביל לגלות את הקדוש ברוך הוא בעולם. כל פרט ופרט מגלה. אומר המדרש דבר נפלא. כשאתה עושה תוכנית, נכון, יש גם את התוכנית פרקטית לא לעשות שגיאות. אבל יש בתוכנית עוד משהו. התוכנית מגדירה מה המטרה של הדבר. כשאני הולך לארכיטקט ואני אומר לו, תעשה לי תוכנית על הבית שאני רוצה. אז הוא שואל אותי, רגע, מה אתה רוצה? אתה רוצה דירה? אתה רוצה בית ספר? אתה רוצה בניין משרדים? אתה רוצה בית חב"ד? מה אתה רוצה? ולפי זה שאני מגדיר לו מה אני רוצה, לפי זה הוא מתכנן את החדרים, את הפרוזדורים, את הדלתות, את כל הדברים הוא בונה. ואם פתאום אני אומר לו שאני צריך ברז מים, פתאום אני רואה שהוא שם צינור, למה אתה צריך את הצינור הזה? פה אני רציתי ברז, אבל בשביל ברז אני צריך את הצינור. זאת אומרת, יש דברים אולי שאני רואה שלכאורה לא צריך אותם בכלל, זה סתם חבל על המקום שלהם, על הכסף שלהם. אבל מכיוון שהארכיטקט הזה יודע מה המטרה של הדבר, הוא עושה את כל הדברים בכדי שיהיה מה שאני צריך. למה למשקפיים יש שתי מקלות? אם מישהו רואה את המשקפיים הוא לא מבין למה שיש שתי מקלות. אבל השתי מקלות האלה בצדדים מחזיקים את המשקפיים, פטנט שהיה בן אדם, פעם זה לא היה, מישהו רצה את הפטנט הזה. בא המדרש ואומר שהשם ברא עולם, למה, מה הוא רצה פה? כמו שאני אומר לארכיטקט, אני רוצה פה בית ספר, אני רוצה בית חב"ד. מה המטרה שלו? אומר הקדוש ברוך הוא, המטרה זה תורה מצוות. כתוב בראשית ברא אלוקים, אומר המדרש, בשביל ישראל שנקראו ראשית, ובשביל התורה שנקראת ראשית. זאת אומרת, כל דבר שנמצא בעולם הוא בא בשביל לגלות את התורה, לגלות את הקדוש ברוך הוא, לגלות את הקדושה, לגלות את הנשמה האלוקית שיש בנו. שאני מגלה נתווה הקדוש ברוך הוא, לא, שיהיה לא דירה בתחתונים. זאת אומרת, אם אני שואל למה יש לי יד, אז אני פותח את התורה ואני רואה שיש מצווה להניח תפילין. ולאישה יש מצווה להדליק נרות, אני מבין שהשם עשה לי יד. אני רואה שיש מצוות צדקה, אבל אני מבין שאני צריך אצבעות לתת את הכסף. אני רואה שיש מצווה ללמוד תורה, לתת לאנשים הרגשה טובה, לתת להם מחמאות, לתת להם בפה אור. השם עשה לנו פה. עכשיו, ועוד יותר, מכיוון שבחיים כל הזמן דברים משתנים, זה לא סטטיס, בניתי בית, הבית עומד. אבל החיים הם תמיד משתנים, הרי כל יום יש לנו אתגרים חדשים, מצבים חדשים, שאלות חדשות, הרגשות אחרות. זאת אומרת, התורה זה לא רק היה בתחילת בריאת העולם. כל רגע ורגע, כל דבר ודבר שקורה לנו בחיים, זה בא מן התורה. למה? המטרה שלו לגלות את התורה, לגלות את הקדושה. למה פתאום אני פוגש מישהו שהשם ישמור הוא במצב רוח לא טוב? התוכנית כתובה בתורה, מה התוכנית? תיתן לו איזה הרגשה טובה, תן לו כסף, תן לו מחמה. זה בדיוק האתגר שלך עכשיו, בשביל זה נברא העולם ברגע הזה בשבילך, במצב הזה, בסיטואשן הזה. וכל שינוי יש לו עניין. יש כזה סיפור שפעם היה איזה בן אדם שהלך לחיית שיתפור לו בגד, חליפה, מכנסיים, הוא מתחיל למדוד והוא רואה שהכתף השמאלית קצת מדי נמוכה, והוא רואה שהיד הימין קצת יותר ארוכה מצד שמאל, במכנסיים גם רגל אחת יותר קצרה קצת. אז הוא עשה את הבגד שמתאים לו בדיוק אותו דבר, וכשאותו בן אדם בא והוריד את החליפה ואת המכנסיים ותולה את זה על הקולב, פתאום רגע, למה פה זה יותר נמוך, פה זה יותר גבוה, פה יותר ארוך, פה פחות, מה זה?
הולך לחיית, אומר לו, מה עשית לי בגד עקום? מה עשית בגד עקום? אומר לו החיית, לא, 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 הבגד הזה עשה שאתה ישר. הבגד הוא בשבילך. שעושים בגד לא לפי הזמנה בבית חרושת, עושים אותו דבר, ואתה צריך להתאים את עצמך לבגד. פה הפוך, הקדוש ברוך הוא, סליחה, אותו חיית, עשה את הבגד שמתאים לך לעשות אותך ישר. אם בחיים אנחנו רואים לפעמים שקורה לנו דברים שנראים לנו שזה עקום, שזה לא צריך לקרוא, ריבונו שלו. מישהו בא ואומר לי איזה מילה והוא פגע בי. למה זה קרה, ריבונו שלם? למה זה קרה? מכיוון שזה מגלה את היושר שלך, את העוצמה שלך. איך? הוא פגע בך ואתה מחייך ואתה מעל הדברים. אתה אומר לו מילה, אתה אומר לו, אתה יודע, כן, אתה צודק, אבל אתה הרבה יותר טוב ממני. אתה פתאום מגלה קדושה בעולם. וזה היופי של התורה, שבכל דבר אתה מוצא את השליחות שלה. יש כזה סיפור שפעם היה איזה אזור שלא ירד גשם. עשו אסיפה כל האנשים והחליטו מה עושים. מישהו אומר, יופי, יש לי רעיון. יש כזה כלל אומרים שלפני שיש גשם, החתולים יש להם חוש מאוד רגיש, והם מיד הולכים על יד התנור. אחרי כמה זמן, חצי שעה או משהו כזה, פתאום מתחיל גשם. הם מרגישים באוויר שהולך לרדת גשם, מרגישים באוויר את הקור, ואז הם הולכים. אז מישהו אמר, יש לי עצה, אין לנו גשם, בוא נשים את החתולים על יד התנור, וירד גשם, מצוין, ירד גשם. העולם מתאים את עצמו לתורה, לא אתה לוקח את התורה ומתאים אותה לעולם. יש סיפור שמישהו פעם אמר לי, סיפור נורא מעניין. הייתה איזו אישה שהייתה בתל אביב ועמדה בתחנה מרכזית לקחת אוטובוס לבני ברק. והיא מתיישבת שם על הספסל, מחכה לאוטובוס, ופתאום באים שני אנשים ומחפשים, מחפשים, מחפשים מה שאומרים, איפה הארנק, איפה הארנק, איפה התיק, איפה התיק, איזה תיק, על מה אתם מדברים? מה את עשית עצמך? היה כאן תיק, לפני רגע עזבנו את המקום, השארנו שם את התיק על הספסל, איפה התיק שלנו? היה שם הרבה כסף, איזה תיק? והם מתחילים לצעוק עליה, ובאים אנשים מסביב וצועקים עליה, והיא מרגישה קטסטרופה, זה בטוח את, זה רק מה שעכשיו היה פה. עלתה לאוטובוס, באה הביתה, הבעל שלה היה סופר, היא שפכה את כל הכאב לבעל, מה אני עושה, התלבשו עליי וביזו אותי, כולם צעקו עליי, ברחתי, ברחתי, כל עוד נפשי בי. והוא לא יודע מה להגיד לה, והוא מנסה, ובדיוק היה שם עוד סופר, ששתיהם כתבו תפילין ומזוזות. אומר לסופר השני, מותר לי להגיד מלה בקשה, תגיד. אומר, אני יודע שלכם כבר יותר מ-12 שנים אין ילדים. אומרת הגמרא, כל המעביר על מידותיו, קוראים לו גזר דין של 70 שנה. תבקש מאשתך שתתרומם קצת, זה לא קל, מאוד קשה. ושתגיד, אני סולחת לבן אדם הזה, על מה שהוא פגע בי. אני מתחילה להיכנס בראש שלו, להלביש את המשקפיים שלו, להבין שהוא היה באמת בטוח שלקחו לו את הענק שלו. הוא היה שם בדיוק, והיא בדיוק, רק היא. ותבקש בזכות זה שאתה מעביר על מידותיך, יהיה לכם ילד. עבר 9 חודשים ו3 שבועות, והוא הזמין אותו לברית מילה. כל המעביר על מידותיו, אז מה פה היה? בוא נראה את העומק. שקרה הדבר הזה, מה אני ראיתי? ראיתי בעיה. ראיתי צרה, ראיתי שביזו אותי. אבל יש פה הסוד הזה, הפוך בה, תהפוך את המצב. תחשוב, אולי אני יכול לקחת את אותו דבר לגדול ממנו. אדרבה, זה משהו פתאום קלט, שאם אני אסלח ואני אעשה את העניין של מעביר על מידותיו, אני פותח שערי שמיים. וזה הגדלות שלנו. שכל בן אדם לפעמים יכול להחליט לעצמו, עשיתי דבר, ובשביל זה אני מבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לי את הזכות,
דבר שאולי לא היה מגיע לי, שלא הייתי צריך לקבל, שאני אקבל אותו. זה מה הבדל עצום השירה אתה, ומה שבאמת היה העניין. אומר המדרש, איך שכתוב בפסוק, כי לא דבר ריק הוא מכם. ספר דברים, למד בית ממזיים. אומר המדרש, ואם ריק הוא, אתה רואה לפעמים דבר, ריק, אתה לא מבין למה זה, מה המטרה של זה, מה התכלית של זה. ואם ריק הוא, מכם. זאת אומרת, אם אתה מרגיש ריק, אל תשאו שהדבר הוא ריק. הוא ריק בגללך, ממך הוא ריק, בעצם יש לו מטרה. למה אומר המדרש? שאין אתם יודעים לדרוש. אתה רואה שאיזה דבר שקורה לך, תדרוש אותו, תבין אותו, מה המסר שיש לי פה? בשעה שאי אתם יגעים בו, שאתם לא עוסקים ודורשים, ממשיך הפסוק, כי הוא חייכם. מתי הוא חייכם, מתי תוכל לחיות? בשעה שאתם יגעים, שאתה מוצא את המסר הפנימי. יש סיפור נחמד. אנחנו כבר סיפרנו כמה פעמים על רמן לפוטפס, רמן לפוטפס היה חסיד כזה עסיסי שהיה במסירות נפש, ובא אחרי זה לארץ ישראל, והיה משפיע בישראל וחבד, יהודי מיוחד. הוא מאוד אסף כסף ליהודי רוסיה. ופעם אחת הם עשו פגישה עם בן אדם עשיר בניו יורק, ועשו פגישה עד שהצליחו לעשות פגישה, בן אדם מאוד עשיר, הוא אמר להם ביום שישי, 10 בבוקר, תבוא אליי למשרד. אז הלכו רמן לפוטפס והרב רייצ'יק, ולקחו איתם איזה גם בחור, שבחור הזה מדבר אנגלית מאוד טוב. אוקיי. הם באים, אז המזכירה אומרת, הוא עכשיו בפגישה, היה שם ספה בלובי בכניסה, תשבו כבר, יצא עוד מעט כמה דקות. הם מתיישבים. עכשיו הם בלילה, ביום חמישי בלילה, שנקרא ליל שישי, היו ערים כל הלילה. והם התחשבו על הספה, דיברו קצת ונרדמו. הבחור האמריקאי הזה עומד, הוא לדע מה יהיה, עוד מעט הבן אדם יצא, מה אני אעשה, אבל להעיר את רב מנדל, אי אפשר הוא היה. אחרי כמה דקות, הגביר הזה פותח את הדלת, יוצא מהמשרד. ורואה אותם בספה יושנים. מה הבחור שכזה האמריקאי הזה היה קצת מקורי? אז הוא אומר לאמריקאי הזה שהיה יהודי עשיר, אבל היה לו איזה תמימות מסוימת, יש אנשים שיש להם. אז הוא אומר, תדע לך, הם באו פה בשביל לברך אותך. והם עכשיו עושים עליית נשמה למעלה, בשביל להתפלל בשבילך. אז הגביר הזה, השיר הזה, הוא אומר למזכירה, תסגרי את הטלפונים שלא יפו להם לשמוע. מוציא צ'ק, כותב $20,000, אני מדבר על $20,000 לפני 50 שנה, 40 שנה. הרבה כסף זה היה. ואבי ואמר לבחור שכזה, אל תעיר אותם שהם יקומו, שיגמרו את התפילות, אל תיתן להם את הכסף. אוקיי, אחרי כמה זמן הם ביטאו, הוא מביא להם את הכסף, מספר את הסיפור. אז רמן לפוטפס אומר לבחור הזה, יש לך עוד איזה משרד שאפשר ללכת לישון ולקבל $20,000? יש לך כזה משרד. זאת אומרת, אתה לפעמים צריך להבין מה אתה יכול, מה המסר שלך בדבר. זה גם אם חס שלום יש דבר שלא מסתדר לנו בראש, אבל אותו דבר גם, הפוך, שיש לנו ברכה. אומר המדרש בבראשית רבה, פרק ת' ז' ב', אמר ריש לקיש, לא היה העולם ראוי להשתמש בזהב. למה צריך זהב? אוכל אני צריך, בגדים אני צריך, בתים, למה אני צריך זהב? אני יכול לחיות בלי זהב. ולמה נברא, אומר ריש לקיש, בשביל בית המקדש. וואו. אומר הרב במכתב דבר נפלא. לכל אחד מאיתנו יש דברים שהוא מרגיש שהוא מעל הממוצע. יש אחד שזה זהב, זה כסף. יש אחד, זה דעת, שכל. אין עשיר אלא בדעת, הוא מרגיש שהוא חכם. יש בן אדם שיש לו לב רחב, הוא מרגיש את השני, יודע מה להגיד לו ואיך לעזור לו.
יש אדם שיש לו ידיים טובות מיוחדים. כל אחד יש לו דבר שהוא בזה מיוחד. כל אחד הוא מיוחד בעולם. אומר ריש לקיש, למה הקדוש ברוך הוא עשה את הייחודיות הזאת לכל בן אדם? שעשה אותם כמו כולם, פחות או יותר זה וזה, למה לאחד פתאום מאוד עשיר, מאוד חכם, מאוד רופא גדול, כל אחד בתחום שלו? למה? זה שהשם נתן לך דבר מעלה ממוצע, זה בשביל בית המקדש. זה ה-GPS להגיד לך איפה אני צריך להתרכז. זהיר תפי. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא נתן לך משהו מיוחד, תסתכל בתורה, שהיא התוכנית של העולם. אם בתורה יש בתוכנית הזאת, מה אני יכול להשתמש מהדבר שאני מעל הממוצע? יש כזה בדיחה, אני לא יודע אם זה היה או לא, אבל המסר נחמד. פעם הרב אוסף את האנשים של הבית כנסת, ואומר להם, יש לי בשבילכם בשורה טובה ובשורה רעה, מה אני אספר בהתחלה? אז אומרים לו, תספר בהתחלה את הבשורה הרעה, שישאר לנו הבשורה הטובה בפה. אז הוא אומר, תשמעו, יש בבית הכנסת, בגג יש זכור, ויש דליפה של מים. מים נוזלים, נוזלים, נוזלים. והזמנו חברה, צריכים להחליף את הגג, זה עולה $1,000,000. אוקיי, כן, בשורה לא הכי טובה. ומה הבשורה הטובה? מצאתי את הכסף, הוא נמצא בכיס שלכם, הוא נמצא. $1,000,000 נמצא בכיס שלכם. מה הבשורה הטובה פה? אם הקדוש ברוך הוא עושה חור בגג, זה בשביל שאנחנו נזכה לבנות בית הכנסת. בשביל שאנחנו נזכה לתת צדקה, זה הבשורה הטובה. הטובה היא שיש לנו את זה. זה מה שאומרת לנו משנה, הפוך בה והפוך בה דקול הבא. הדבר הראשון מה זה הפוך בה, גם אם נראה לך שזה לא מסתדר, תהפוך. אל תחשוב שהעולם הוא עיקר והתורה היא רק לסדר את העולם, תהפוך את זה. התורה היא עיקר, השליחות שלך, המטרה שלך, הייחודיות שלך זה העיקר. וכל פעם שיש לך איזה מצב מסוים לא קל, שיש לך אתגר, או כל פעם הפוך שיש לך פתאום שפע ברכה, וואו, מה אני משתמש מזה לקדושה? הרי אנחנו כולנו מכירים את אסתר המלכה. אומרת הגמרא, בת כמה היא הייתה כשהיא הלכה לאחשורוש? דעה אחת היא הייתה בת 40, דעה אחת אפילו הרבה יותר. וכשהיא שמעה שמחפשים בת בשביל המלך, אפילו שהיא לא הייתה הכי יפה, היא התחבאה. למה התחבאה? היא לא רצה שיתפסו אותה. ארבע שנים חיפשו, והיא ארבע שנים לא עזבה את בית של מרדכי. אומרת הגמרא, לפי דעה אחת, היא הייתה האישה של מרדכי. היא הייתה יתומה מאב ואם. ארבע שנים להתחבא, שאולי אולי יתפסו אותי, אבל שכנים סיפרו שיש שם איזה אישה, לקחו אותה, ו... הכל אנשים שמו פסמים ושמו משחות, היא לא רצתה, היא לא רצתה שיבחרו בה. היא לא אמרה את השם שלה, למה מי התחתן עם מישהי שאומרת אני לא רוצה להגיד את השם שלי. זאת אומרת שיש כאן משהו, אנחנו היינו מוצאים שידוך לבן או לבת שלנו, אם הצד השני אומר אני לא מספר את השם. אוקיי, והוא התחתן איתה, אבל היא נקראת אנוסה, אין לה ברירה. אז אם היא אנוסה והיא הייתה עם אחשורוש, היא לא נאסרה על בעלה, כשהיא אנוסה. ואז פתאום היה את כל הגזרה שהוא אמר להשמיד ולהרוג ולאבד את כל היהודים. ואז מרדכי אומר לה, מי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. לכי, והיא לא רצתה, למה היא לא רצתה? פה היא כבר לא אנוסה, כבר היא עושה ברצון שלה. היא כמו מאשרת את הקשר שלה עם אחשורוש, וזה מה שכתוב, שהיא נאסרה אחרי זה באמת על בעלה. אומרת הגמרא שהיא עומדת בחצר בית המלך הפנימית, אמר רבי לוי, כיוון שהגיע לבית הצלמים, נסתלקה ממנה השכינה. ראה, עבודה זרה, השכינה הסתלקה ממנה.
ואז מה היא אומרת? כתוב בספר תהילים פרק חב"ד, קיילי קיילי למה עזבתני. בפשטות היא שואלת רבונו שלם למה? למה? מה אני בחורה מבית ספר דתי, שומרת תורה ומצוות, יש לי בעל, למה התגלגלתי למצב כזה שאני צריכה ללכת לבקש טובה מהמלך? מהמלך אחשורוש, ועל ידי זה אני נהיית אסורה, למה? למה? קיילי קיילי למה עזבתני? אומרים צלחסידים, אבל יש פה עוד משהו. לא קיילי קיילי למה עזבתני, קיילי קיילי למה עזבתני. אם אני מרגיש לפעמים עזוב, מה זה אומר לי? מה אני צריך, כמו שאמרנו, אם זה ריק, זה ממך. מה אני צריך לחפש, לתרוח, הפוך בה והפוך בה, תהפוך את העניין, תנסה לברר מה המסר בשבילי. מה אני צריך לגדול מזה? מה אני צריך לעשות מזה? וזה נוכל להבין שאומרת לנו המשנה, אין לך מידה טובה ממנה. זה ה-GPS שלנו לחיים. זה המורה דרך שלנו, זה השביל שלנו. זה כל פעם מרים אותנו. זה כל פעם נותן משמעות לחיים שלנו. זה כל פעם אני מרגיש את הקשר עם הקדוש ברוך הוא. וכל דבר אני חושב, מה השם רוצה פה, מה המטרה שלי, איך אני יכול מהמצב הזה, מהמחשבות האלה, מהרגשות האלה, איך אני יכול ליצור קדושה בעולם. אתה חי בעולם אחר, אתה מרגיש בעולם אחר. וזה הגדלות שאומרת לנו משנה, אין לך מידה טובה ממנה. ולכן נוכל להבין למה שאלנו בזה בארמית, למה בארמית? פשוט מאוד, הסוד הזה לא רוצים שהסמך ממידה את זה. מסתירים את זה שאף אחד לא ידע מזה. וזה אני צריך לעשות עד 120 שנה. איך אומרת, אומרת המשנה? גם שאתה זקן, תחיה עם זה. ותחזיק את המידה הזאת, את הכלל הזה, תחזיק בחיים שלך, שזה ירים אותך תמיד. יש סיפור שאישה אחת בארצות הברית, היא הייתה, הייתה להם כזה, הבילה יפה עם חצר, ועל ידה הייתה עוד אישה עם וילה וחצר, יופי. הם שתיהם שוחחו, דיברו, היא בעלה, היא בעלה, ופתאום באחד הימים היא רואה, מגיע מסעית, ומוצאים כאלה פלטות גדולות, והיא עושה קיר בין החצר שלה לחצר של השכנה שלה. והיא לא מבינה למה, היא לא אמרה לי שום דבר, מה קרה, יש איזה בעיה? עושה קיר, ופתאום אין קשר ביניהם. והיא לא מסבירה. אז מה הראש מיד הולך? כנראה היא הסתכסכה איתי, כנראה אמרתי לה משהו, היא שמעה עליי משהו, לא יודע מה. והיא הולכת למחרת ברחוב, היא עוברת מולה, אז היא החליטה, אני לא אומרת לה שלום, נראה מה שהיא תעשה, היא לא אמרה שלום, גם היא לא אמרה שלום. ופתאום נהיו שתי עולמות, אין קשר, והיא לא מבינה כל הזמן. יומיים לפני חג השבועות, היא אומרת לעצמה, בא שבועות, הרי שבועות זה ויחן ישראל נגד ההר, כי איש אחד בלב אחד. היא אומרת לעצמה, אני צריכה לשבור את הקרח. היא אומרת לבעלה, מה דעתך אני אעשה בשביל האוג הגבינה? ואני אכתור לה מי יכתב יפה, שאני לא יודעת למה היא עשתה את החומה הזאת, למה הסכסוך, אבל אם היא עשתה לה משהו לא טוב, אני מבקש את סליחה, ובואי נחזור למה שהיה. ולא אומר היום מותו. הלכה וקנתה מה שצריך לקנות את כל הדברים, הכניסה בתוך התנור וישבה בסלון וכתבה את המכתב, כתבה מכתב מאוד יפה והכניסה הרבה מחשבה עם בעלה. פתאום היא מריחה הריח, הולכת אל התנור, העוגה נשרפה לגמרי. וואו, אומרת לבעלה, מה עושים? מה עושים? אולי מחר אני אתחיל, אבל מחר זה ערב שבועות, יש המון עבודה, אבל מה נראה. אוקיי, בבוקר ממש בהתחלת הבוקר פתאום הפעמון מצלצל בדלת. היא הולכת, פותחת את הדלת, רואה שהביאו לה ממה אפייה מפורסמת, עוגה גבינה שהיא יודעת, שבעלה יודע שזה העוגה שהיא אוהבת. עוגה גבינה ככה עם שתי קומות, משהו מאוד יפה. וואו, מתרגשת, מכניסה את העוגה, ויש מכתב של בעלה שמעריך אותה על כל מה שהיא עושה, איך שהיא מחנכת ילדים וכו' וכו'. התחשק לה מאוד לחתוך חתיכה מהעוגה ולאכול. וכבר לקחה את הסכין, אבל
בא לי ובוא אני אתחיל את זה איתו ביחד, אני יודעת שזה רק יהיה למחרת בשבועות, אוקיי, אני אכניס את העוגה עם המכתב בתוך המקרר, אוקיי, והיא חושבת לעשות עוגה בשביל השכנה, לא החליטה שלא. בצהריים פתאום מצלצלים בדלת, היא שוב הולכת, פותחת את הדלת, ורואה את החברה שלה, החברה שלה באה עם עוגה יפה, שהיא הכינה לה, ואומרת לה, את יודעת, אני לא יודעת למה אנחנו הסתכסכנו וזה, אני רוצה לשבור את הקרח, הכנתי לך עוגה ויש לה גם מכתב. וואו, והיא פתאום חושבת, אם אני אגיד לה, שגם אתמול אני רציתי לעשות לה עוגה. איי איי איי, והעוגה היא נשרפה לי, תחשוב, אני סתם אומרת, סתם מספרת סיפורים. ופתאום עלה לה בראש, רגע, רגע. היא אומרת לה, וואו, את לא תאמין, גם אני הכנתי לך עוגה. הולכת למקרר, לוקחת את העוגה שבעלה שלח לה. החזיק הראש לקחת את המכתב שהוא שלח לה, שם אותו בצד. לקחה את המכתב שהיא הכינה אתמול, שם את זה על העוגה, ונכנסת לסלון ומביאה לה את העוגה של בעלה, עם המכתב אומר, תראי, אני הכנתי לך עוגה. התחבקו, התחבקו, התחבקו. כמו אצל יעקב ועשיו, לא אותו דבר, התחבקו. יופי. אז היא האישה השנייה עזבה הביתה, היא הייתה שמחה והייתה שמחה. בעלה חוזר, היא מספרת לו. ואומרת לו, תסלח לי שלקחתי לקחתי לך את העוגה שלך, אבל אני כל כך הרגשתי שאני רוצה לעשות, לשבור את הקרח הזה וזה, אבל אמר, אין שום בעיה, אין שום בעיה, הכל בסדר, הכל בסדר. ואז, כן, מתחילים להכין לשבועות, פתאום עוד פעם מסלצלים בדלת. פותחת, רואה עוד פעם שליח מביא את אותו עוגה שבעלה שלח לה בבוקר, עוד פעם אותו עוגה. והיא אומרת, זה לא יכול להיות, מכיוון שאני יודע, בעלי כבר אמר לי שהזמין את העוגה הזו 3 ימים לפני זה, מכיוון שברגע האחרון אי אפשר. והיא חשבה שהוא הזמין עכשיו את העוגה בגלל שהיא נתנה את העוגה לשכנה, אז היא הולכת ואומרת, איך הצלחת לעשות את זה? ואומר, אני לא יודע, זה לא אני לא עשיתי את זה בכלל. מתקשרים למאפייה, הוא מסתכל במחשי, אומר, תראי, קורה לנו לפעמים שמזמינים עוגה וקורה טעות ולא נכנס במחשב. הפעם זה נכנס פעמיים, שלחנו פעמיים. אומר הבעל, אין בעיה, אני אשלם. לא, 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 על טעות שלנו אתה לא תשלם. זאת אומרת, התיישבתי על הספה ובכיתי. הרגשתי איך יד הקדוש ברוך הוא. בעלי שולח לי עוגה. מתחשק לי לחתוך עתיכה ולאכול, ברגע האחרון עצרתי. באה השכנה, החזקתי את הראש, להוציא את המכתב של הבעל ולקח את המכתב שלי. הבאתי לה את העוגה. ואז הקדוש ברוך הוא בא ומלטף אותי. לא הפסדת. נותן לי את העוגה שאני רציתי. הרגשתי חיבוק מהקדוש ברוך הוא. זה אנחנו נוכל להרגיש כל פעם. שנתבונן ונחשוב את הסוד הגדול הזה, הפוך בה והפוך בה לכול הבא. גם אם דברים נראים לנו הפוכים, תהפוך אותם בחזרה. גם אם הדברים יהיו לא מובנים, תחטט ותהפוך מה המסר פה. שהשם ייתן לנו כל החיים רק עוגות טובות, ושנזכה בקרוב ממש לביאת משיח.